מבחינת הנכונות של בעל העסק, בזמן שהוא מתרצף עם הג'יטה, בסוף עוד דקה, דקה וחצי, הוא מדבר עם בעל האופנוע, קושר שלים אישיים, וככה בעצם הוא מביא לו לפחות שהם באים לעצם. עכשיו אתם רואים את הכסף, הקפץ, גילדה, וזה יבש. אתה יכול להסתכל על זה, עוד המצאה ישראלית. מלמטה עד למעלה. אבישי, תארגן לי מיקרופון. עכשיו הוא שוטף שוב. זהו, חדש.